במציאות של החיים, עם כל הטבע הזה, רואים שיגיע יום שאנחנו כבר לא נהיה פה והכל ימשיך. רבי נחמן בעצם אומר על המצב הזה, שבן אדם, אם הוא למשל מגיע לזמן קשה, שקשה לו להמשיך הלאה, החיים הרי קשים, מגיעים זמנים יותר קשים, יותר קלים. אז אם הוא בעצם יזכור את החיים שאחרי זה, מה שיגיע 40 שנה אחרי שהוא נמצא למשל בקבר, ויתנו לו לצאת לכזה מקום, יתנו לו לצאת החוצה, מה הוא יעשה דבר ראשון? אז דבר ראשון בעצם שבן אדם יצא, ובוא נגיד אחרי 40 שנה שאין לו כבר מה להספיק, נשאר לו חצי שעה, נתנו לו חיים לחצי שעה. מה הוא יעשה בכזה מצב? כל אחד חושב אחרת, עכשיו יש לו חצי שעה להספיק. אז בעצם אם בן אדם יוצא לכזה מקום, הוא יכול ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא, יכול להתפלל, יכול לקחת את הדקות שלו בזמנים האלו, בכזה מקום רגוע, בכזה מקום טוב, בגן סאקר. אז הוא יכול לעשות את זה בעצם עכשיו, במקום לחכות לאחרי המיטה, שכבר אחרי שנפטרים אין כבר אפשרות לעשות כזה דבר. אפשרי להספיק את זה עכשיו, במקום לחכות שכבר יגיע חס ושלום הזמן שכבר לא נמצאים וזה לא יהיה. כך אומר ביד ביד היוצאי איינו אלומי יודעתי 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 גילי ביודכו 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 לבד גילי ביודכו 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 לבד לכן גם היום שאנחנו יוצאים מחמולה, יוצאים באוסף של אנשים, עושים על האש, זה כדי לזכור את הקרבת קורבן פסח שעשינו ביציאת מצרים ושעשינו אחרי זה בבית המקדש. אממה שלצערנו היום בזמננו אין בית המקדש, אז מקיימים את זה בעל האש, הולכים בגנים, הולכים שם אנחנו נמצאים בגניות, אז עושים פה על האש, הולכים בגן סאקר, כל המקומות תראה מלא יהודים, ברור שמכל הגוונים, חרדים, ספרדים, חילונים, כל הגוונים של עם ישראל נמצאים בחוץ. אני רציתי להגיד My name is Maoret, רימרים נדמות אולי את לא יודעת, אבל איך לעשות אני עושה שמח כמעט בכל לילה אולי לא